אוקיי, אז מטרתי לדבר פעם על אכילס טנדון רפצ'ר, קרע בגיד האכילס מתוך וויקי אם. אז אנחנו מתחילים מרקע קצת של אנטומיה. אתם רואים את טנדון, את הגיד, גיד האכילס, איך הוא מחובר בין הסולאוס לקלקנאוס. נראה לי שזה הגיד. אז קודם כל, הבקראונד מתחיל ממוסט פריקוונטלי ראפצ'רס 2-6 סנטימטר אבוב קלקנאוס. כלומר, קחו את הקלקנאוס 2-6 סנטימטר, שם רוב הקרעים נצפים, וזה למה? בגלל שבאזור הזה הספקת דם היא הכי חלשה. Typically patient is 30 to 50 years old men who participate in strenuous activities on occasional basis. בין 30-50 שעושה פעילות ספורטיבית. קווינולון, associated ruptures, according is only 12 per 100,000 treatment episode, and risk may be equivalent to oral steroids or non-quinolone antibiotics. קיצור, קווינולונים, או קווינולונים שברח לי במה משתמשים בהם, UTI, פרוסטטיטיס, קלמידיה, PID וטראפל הדיאריה. נכון, קווינולונים, פלורוקווינולונים, זה אנטיביוטיקות. לבופלוקסצין, וכאלה. אוקיי. אז זה שווה בסיכוי לסטרואידים, זאת אומרת שגם סטרואידים מעלים את הסיכון. אין non-quinolone antibiotic. אוקיי. Clinical features, מה אנחנו רואים מבחינה קלינית? Sudden, severe pain, typically with rapid acceleration or pivoting. May hear a pop, inability to run, stand on toes, or climb stairs. זה מעניין העניין של stand on toes, כי בהמשך אנחנו נראה שאת הטומפסון טסט, שהם לא יכולים לעשות פלארטן פלקשן. תראו את הרגל ימין שהיא התקינה ורגל שמאל היא יכולה. אז אתם רואים שרגל ימין מצליחה לעשות פלארטן פלקשן, כלומר להוריד את הכף רגל, את החלק הדיסטאי למטה, בעוד הרגל השמאלית, הכף רגל השמאלית לא מצליחה לעשות פלארטן פלקשן. ואכן הם רואים שלא מצליחים פה לעמוד על הקצות אצבעות, שזה מתאים לטומפסון טסט, שהוא חיובי, הם לא מצליחים לעשות פלארטן פלקציה של הרגל. Palpable defect in Achilles tendon 2-6 סנטימטר proximal to the calcaneus. תראו שהם מדברים על, אוקיי, על sensitivity וspecificity. אוקיי. 20-30% of ruptures will have some amount of active plantar flexion or be able to walk. זאת אומרת שחלק מהמקרים הם יכולים בערך לעשות plantar flexion וללכת. אוקיי. Evaluation walk-up, אתם רואים פה Achilles tendon rupture, no fracture on radiograph with discontinuity of tendon over several centimeters. אוקיי. אתם רואים כאילו שיש את הקטע השחור, כנראה זאת הכוונה, שיש את הקטע השחור הזה כאן, שבעצם החלק הלבן נמצא פה באזור הזה, והחלק הלבן פה באזור הזה. ואתם רואים את החלק השחור שמפריד ביניהם, זה ה-discontinuity שהם כנראה מתכוונים. ובצד שמאל אתם רואים רדיוגרף שאין, לא נראים שברים. אתם רואים את הטיביה ואת הפיבולה ואת הטלוס ואת הקלקנאוס, הכל נראה שלם. פה הם מראים על אולטרסאונד של אכיליס טנדון, על הרפצ'ר שלו. אני חושב שזה הרפצ'ר, שזה החלק, טוב, אני לא באמת יודע איך להסתכל על אולטרסאונד. אתם רואים שיש פה קרע של האכילס, אוקיי. Consider X-rays, למה? To rule out fractures. Consider ultrasound במקרים שהם לא בטוחים, כי comparing to normal ankle can reveal smaller defects or tears. הנה הטומפסון טסט שדיברנו עליו. הבן אדם מנסה לעשות plantar flexion ברגל החולה, איפה שהגיד האכילס קרוע, הוא לא מצליח. שימו לב לסנסיטיביטי וספציפיסיטי הטובים של הבדיקה הזאת. Lay patient prone with knee bent at 60 מעלות. In normal patients, squeezing calf results in plantar flexion, אבל בצד שמאל הוא לא מצליח לעשות plantar flexion, בצד ימין הוא כן מצליח. Diagnosis, typically a clinical diagnosis, איך? דרך positive Thompson test. Management, raised ice elevation, את אותו rise, raised ice elevation ו-compression. זה הראשי תיבות של rise, לא נורא. Non-weight bearing, כלומר תן למנוחה לרגל, short leg posterior spleen with uncanny slightly plantar flex. ו-walking foot can be used as well. אוקיי, אז הם אומרים לשים לו בעצם ספלינט, לשים לו איזה
סוג של גבס, הנה אתם רואים את הספלינט פה, שישמור שהוא לא יזיז את זה, בדרך כלל משאירים את זה ב-90 מעלות, אתם רואים שהזווית בין, טוב גם כך הוא יהיה ב-90 מעלות, הזווית בין הרגל לכף הרגל 90 מעלות, אתם רואים שהם גם כותבים פה על 90 מעלות, טוב כנראה, רגע אני רק אראה לכם, הנה הם כותבים פה על הספלינט הזה, If patient can tolerate prone position and flex in knee to 90 degree will help, flex ankle to 90 degree unless achilles tendon rupture. מה שהם אומרים פה זה שפלקס, הפלקסיות עושות על 90 דגרי, אלא אם כן מה שדיברנו עכשיו, יש לנו קרע של גיד אכילס, סליחה לא ממש דייקתי. אוקיי, אז זה עניין של 90 מעלות במקרה הספציפי הזה. טוב, ו-out patient עם אורתופדים. אוקיי, זה היה על קרע בגיד אכילס, אנטומיה, קליניקה, לא מצליחים לעמוד על קצות האצבעות, רדיוגרפיה, אולטרסאונד, תומסון טסט, והמנג'מנט עם הסד, עם המנוחה ועם הרייס. רסט, אייס ואלוויישן וגם קומפרשן, לפעמים אומרים. טוב, זהו, זה הכל. זה על קרע בגיד אכילס.